להביא את חבר'י לשיר את השיר חיים, ואפשר להצטרף אליו. השיר הזה אתם שרים איתי? 1983, אירוויזיון בגרמניה, עופרה חזה, עם ישראל חי.
מילת מפתח. לא, לא מכירים, זה אריק Thank you.
שגר לחוק מחדר לבין
ורוצה להזמין את שי לשיר את השיר קפה אצל ברטה. עכשיו זה שירה בציבור על הסף, סודי, סודי. כן, שירה בציבור. אני איתך, אני איתך. ישראלי שיש, נכון? ולמה? הקהל בא, משלם, הקהל שם, הולך הביתה, עכשיו, השיר הבא, אני רוצה גם להגיש לי עידל בשן שעזר אותה לשיר. Thank you.
שלה והיא שלו. Oh,
השיר האחרון שלכם. תרים. שרון היקר, חיות כפיים לשרון, שתנח במצבות, כדי שלכולנו יהיה ברור ונעים. נודה גם לאימא של שרון, שמפנקת אותנו בכיבודים והפתעות, כל חזרה ומגוונת לנו במטעמים, ממש מאסטר שפית, באמת אין עליי. תודה רבה לדנה, הכישרונית בכתיבת הטקסטים וקטעי הקישור למופע ובמציאת המילים הנכונות לכל שיר ושיר. תודה רבה לשמעון קביליו, שהוא פה באיזה מקום, או שהוא חתך, מנהל מרכז הספורט הדר המושבות, על התמיכה בלהקה לאורך כל השנה, על הנכונות לעזור ולסייע בהפקת מופעים וטקסים שכונתיים, מאחלים עוד שנים רבות של שיתוף פעולה.
וכמובן אני מודה אישית לדני מגד, האחד והיחיד. העיבודים המיוחדים והמדינה המופלאה, מנצח על הכל, ושמעתם הערב את התוצאה. שלנו המקסימה והיקרה, שלא תחשבי ששכחתי את הרכב. חלפה לה עוד שנה של עשייה ואת ללא ספק חלק מהתפאורה, גם מבחינת ניהול וגם מבחינת שירה. מזיזה עולמות מאחורי הקלעים גם כשלא תמיד אנחנו יודעים, תמיד עם חיוך על השפתיים, ולפעמים כן גם צעקה אחת או שתיים. בכישרון ויצירתיות את מנצחת, מאחלים לך עוד שנה של כזו נחת. דני האלוף המוכשר וחבר יקר שמאתגר אותנו כל שנה, פשוט יודע לעשות קסמים, ובזכותך אנחנו פשוט עשים, וכל שנה במחיצתך נהנים מעיבודים מקסימים ומרגשים, מופיעים בטקסים ממלכתיים שעליהם אתה גם כן מנצח. גאים בך, אתה גיטריסט מופלא, מלא באש ויצירתיות והומור קורע. כמה כיף שיש לנו אותך כל שבוע, ואנחנו נהנים ממך, מאחלים לך הצלחה, עשייה מוצלחת, אהבה ונחת. חברים, הסתיימה לשנה ארוכה של עבודה, של חזרות, של קולות, של הקלטות, של טקס המשואות, בטח כולם ראו, כל מה ששמעתם שם זה רק החבר'ה האלה בהכפלות. בשנייה האחרונה, שיר מימון, עניינים, מקלות, בקיצור, היה עליהם הרבה מאוד לחץ על החבר'ה. אבל כל שנה המקצוענות שלהם והדיוק והטקטוק של הקולות וכל הכבוד לרינת שעושה מאחורי הקלעים שאתם לא מבינים כאן, לא רואים את זה כל יום. כפיים לרינת. לא כל כך רואים את מה שרינת עושה כי זה מאחורי הקלעים, אבל זה כמעט יומיומי. לא רואים, מרגישים. מרגישים, כן, אנחנו מרגישים ברור, אבל זה כמעט יומיומי. וכל החבר'ה, עם הזמן, עם השנים, הדיוק שלכם, וזה עכשיו בא לידי ביטוי בפתיחה של המופע, איך שהתחלתם את המניפה של החמש קולות, חמישה קולות האלה של השיר הראשון, באקפלה, בלי כלום, אז אני אמרתי לעצמי, וואו, בוא נע, הם שרים. כאילו, וזה כל הכבוד לכם, חבר'ה. היה לי כיף, ואני מקווה שהיה גם לכם כיף, ותודה, וניפגש נכון. Thank you.
Hayır mı? Hayır. Şayır. Filer'in onu.